הטניס התווה את דרכי בתחומים רבים בחיים. היות שזה ספורט אינדיבידואלי, השחקן חושב, מחליט ומשחק לבד, ללא תלות באף אחד. ספורט פרו הוקם כפרויקט מתוך רצון לקרב את הקהל הרחב לענף הטניס, הן בהיבט המקצועי והן בהיבט החווייתי. אנו מאפשרים לימודי טניס ברמה גבוהה, לילדים, למבוגרים, לקבוצות וליחידים. כמו כן, אנו מפיקים אירועים, ימי הולדת, ימי כיף, פעילויות חברתיות וספורטיביות, המשלבות בין ניסיוני בטניס לניסיוני בתחום התיאטרון. ג'ו! אתה חייב להגיד לי איפה זה? בזכות הטניס מתפתחת יכולת עמידה בזמנים, התנסות בקבלת הצלחה וכישלון כאחד. לכל אלה יש השלכות על תחומי החיים. כבעלת ניסיון רב בעבודתי עם ילדים ומבוגרים, אני שמה את הדגש על קואורדינציה, מוטוריקה, ערכים, חינוך ויחס אישי. אם באימונים ואם במשחקי ספורט מגוונים. שני הילדים שלי בקורס, מאוד מרוצים, מאוד אוהבים, תורם לכושר, תורם לקואורדינציה, ושעה של התאווררות מהלחץ של הלימודים. יש פה יחס חם ואוהב, הרגשה משפחתית. יש לנו פה בית חם של הבנות. מאז שהם התחילו להתעסק בטניס, זה בראש מעיינם. יש להם כל הזמן רצון להגביר את הפעילות הספורטיבית בענף הטניס. מאוד כיפי לבנות, ואני מאוד מרוצה בשבילהם.